למה זה קורה רק עכשיו, לא קודם? כנראה שכל דבר קורה בזמן שלו. זמן זה לא משהו שאתה מתכנן. יש את השלב הזה שאתה אומר, אוקיי, זה... עכשיו זה נכון, עכשיו זה בשל, עכשיו זה מוכן, עכשיו זה אני. וככה זה יצא. אבל היו איזה דברים שחסמו את הדרך? מנעו ממך לעשות את זה עד היום? קודם כל יש עניין של כסף שזה לא עניין קל כשעושים את זה לבד. אז זה גם משהו שלקח יותר זמן להגיע למקום הזה שאני יכולה לפרנס את עצמי ולהחזיק את עצמי ולעשות את הכלי תוך כדי. וגם הבנייה שלי, כנראה שאני פשוט הגיעה בזמן הנכון, אחרי עבודה בתעשייה, שפתאום זה פתח לי עוד איזשהו עולם של אנשים שהכרתי מהתעשייה, והיה לי יותר קל להגיע להבין איך עושים את הדרך הזאת. עד אז זה היה נראה כמו, וואו, איך זה קורה. הרגע שהגעתי לשקט שלי, שאני יודעת שאלה החומרים ואני שלמה איתם ואני זכורה מבחינתי, איזה בשלות שלי, יש המון המון דברים בדרך, בדרך בשלות של שירה, בשלות של אמירה, זה פשוט נהיה יותר קל ויותר ברור. תגידי, ומה זה המוטיבציה הזאת באמת להמשיך? לרצות לעשות את זה, כאילו, זה בוער, באמת דבר שבוער מבפנים. זה כמו חיידק, תשמע, אתה חי עם זה. כן. זה חי וזה שם, ואתה ברור לי כל הדרך שזה מה שיקרה. אני מעדיפה להיות בלי כסף בבנק, ושזה יקרה, מאשר להיות עם הכסף הזה בבנק, ושזה לא יהיה. אני שמחה ושלמה עם כל שקל שהוצאתי בשביל הפרויקט הזה. מה מקורות ההשפעה שלה? זאת אומרת, למי את רוצה יותר להשתייך? חווה אלברשטיין. כן. כן, הרבה יותר. תשמע, החדשים, סך הכל אני גם באותו עידן של החדשים, אז אי אפשר להגיד שההשפעה היא מהם, כי אנחנו באותו דור בעצם. אני יכולה להגיד שרוב החיים שלי שמעתי, בתור ילדה גם שאני זוכרת את עצמי, שכולם היו שומעים כל מיני מוזיקת פופ בחו"ל וכל מיני, אתה יודע, סמנטה פוקס וכאלה, אז אני מאוד אהבתי מוזיקה ישראלית. זה מאוד... אני אוהבת את הצבע הישראלי, אני אוהבת את השפה, אני אוהבת את... זה הרבה יותר מרגש אותי. מאוד מאוד מרגש אותי. אז כל זה באמת כאילו מהארץ, זה באמת כמו חווה אלברשטיין, קורין אלאל, ובני ברון, יוליס רביץ, וכל ה... כל הקלאסיקה הזאת, זה מאוד... ואני מבין שאת יוצרת את רוב הדברים שלך, כן? כן, את כל הדברים. רק שיר אחד לפעמים? חוץ משיר אחד, שזה היה חידוש לאיפה הילד, העצב שלה, אז כל החומר. למה דווקא לקחת את השיר הזה? נורא היה חשוב לי להביא איזה משהו מהמקום הזה של ילדות, של הפעם הראשונה של לקחת את הגיטרה ולשיר שיר של אומן מוכר שאתה אוהב ומרגש אותך, היכולת הזאת לשבת, לנגן ולשיר ביחד משהו שאתה אוהב. ואיפה הילד היה משהו מאוד מזוהה באותה תקופה. עכשיו, בוא נגיד שאת נחשפת רק עכשיו בגדול לתקשורת, איך את באמת, את מרוצה מהחשיפה בתקשורת, הרדיו והערוצים השונים, יש חשיפה מספקת לטעמך? קודם כל תמיד אפשר לשאוף יותר. כן. אני חושבת. אבל אני מאוד מרוצה מהתהליך, אני מאוד נהנית מהתהליך. כי אם זה היה קורה ביום, אני לא יודעת איך הייתי מגיבה אז. לא חושבת שהייתי מצטערת, כן? אבל מה את שמח, אבל אני חושבת שדווקא התהליך שהוא איתי, וכל פעם זה עוד משהו ועוד משהו ועוד מישהו כותב משהו מפרגן, יש איזה משהו בתהליך שהוא נורא נכון לי. כאילו... זאת אומרת, אני מבין שזה גם בנושא של הופעות. יש לך כבר הופעות? יש הופעות, יש הופעות. התחלנו, הייתה הופעה לפני חודש קודם, הייתה הופעה ראשונה. אחד הנגנים שלי פשוט, מסיבות משקבירת ניסה לאיזה חודש לחול, אז אנחנו נחזור להופעות בחודש ספטמבר ונרוץ איתם. עכשיו, אימא? כן. אני חושבת שבכלל בכתיבה שלי אני מאוד אישית. הנושאים הם מאוד מאוד אישיים, הם מאוד עמוקים, הם מאוד... בכלל טקסטים זה מאוד, משהו שמאוד חשוב לי, אני מאוד לא מתפשרת על טקסטים. רגע שאת מנסה יחסים, נושא של יחסים. נכון. ניסה לגעת במהויות של יחסים. נורא חשוב, נורא מעניין. אני חושב שהכי מרתק גם, בסופו של דבר. זה משהו שאין לו...
אין לו תשובה, אתה יודע, כל יחסים, כל בן אדם זה משהו אחר. בכל שיר באמת מי שמספר סיפור שם, או שזה... הרבה מהם כן, והרבה מהם זה סתם מין משהו, תחושה שעולה ברגע, לא תמיד זה משהו קונקרטי. עידו? מי זה עידו בשבת? האמת ששיר לעידו למשל זה שיר שנכתב לחלוטין כתרגיל, בסדנת פזמונאות. ביקשו לכתוב שיר לעידו מוסרי, שבדיוק היה בשלבי סיום אלבום שלו, והיה חסר לו איזה טקסט לאלבום, נתנו נושא. כתבתי את הטקסט, מאוד אהבתי את הטקסט, כבר מאוד מהר ישבתי להלחין אותו, ופשוט כבר יצא משהו שהוא נורא שלם, והוא נורא אני גם, אז השארתי אותו אצלי. נורא חשוב לציין שבמהלך העבודה לאלבום עבדתי עם ארז ברזולי כשהוא עושה עיבודי טקסט. לוקח טקסטים ומשפץ אותם ברמת הניסוחים ואתה יודע. ואני חושבת שעם השיר, במקרה הספציפי הזה, השיר לעידו הוא עשה חסד עם השיר הזה, עשה שם המון שינויים נפלאים ובכלל בן אדם נפלא. את לא קרדיט בדיקציה, כמובן. אבל גם היית ברימון, נכון? גם הייתי ברימון. בתקופה אחרת לחלוטין, אבל לא עם הנער של היום. איך את באמת מתייחסת, באמת העיתונות, התקשורת מתייחסת היום לזמרות רימון, כאילו בכותרת אחת ראשית. כן. נראה לי איך שיש משהו הגיוני בסיפור הזה, משהו משהו ש... אני חושבת שפשוט נוצר שם איזה משהו שהוא נורא... הם כולם שם כנראה איזה קליקה שכולם קשורים לכולם. גם קרן וגם מירי וגם איה וגם אוהד חיטמן וגם אריק ברמן, נוצר שם איזשהו... יש להם את החבורה שלהם, הפרמטר שלהם. ונוצר איזה משהו שבאמת הוא נורא גוף אחד. אז נורא מתייחד. אני חושבת שאם כל אחד היה בא אנונימי מ... שהם לא היו קשורים אחד לשני, יכול להיות שלא היו עושים איזה כותרת. אבל זה בסדר וזה... אני עכשיו תרצי להקדיש את כל, נגיד, את כל עצמך לקריירה שלך. אני מבין שאת בעבר עסק גם בלאחות אחרות, מה שנקרא. קודם כל, אני עדיין עוסקת גם בלאחות אחרות, קצת להתפרנס. אז יש לי בבקרים, אני עדיין עובדת בעסק משפחתי. בתקווה שבאיזשהו שלב אני יכולה לפנות את הזמן הזה לדברים אחרים. אני מורה לפיתוח קול, שזה משהו שאני מקדישה לו המון המון זמן. גם זמן של למידה. גם מוזיקה, כתיבה, זוגיות, גם דבר שאתה מקדיש לו זמן. הכי חשוב. חתנת אמרתי. זה אמיתי, לא? כן. אוקיי. זה אמיתי. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה.